חברות וחברים, גבירותיי, רבותיי, הנה מה טוב ומה נעים להיפגש בשנית, בשלישית, ברביעית, בחמישית, בשישית, בשביעית ובשמינית, הפעם, הפרשה השמינית של ספר בראשית, הלא היא פרשת וישלח. בין הפרשה הקודמת, פרשת ויצא, לפרשתנו זו, חולפות 20 שנה. יעקב עוזב את ביתו חסר כל וחוזר מפדן ארם, עתיר נכסים ומשפחה. אך למרות כוחו הפיזי וכוחו הכלכלי האדיר, יעקב אינו מסוגל להתעמת עם אנשים. הוא נמלט. הוא נמלט מביתו בגניבה מזעם אחיו, וכאשר הוא עוזב את פדן ארם בחזרה לארצו, הוא עושה זאת בגניבה. פן יאלץ להתעמת עם לבן הארמי, אבי נשותיו. באותה גישה נוהג יעקב כאשר דינה, ביתו, נאנסת על ידי שכם בן חמור. הוא אינו מתעמת באופן ישיר, אלא ממתין עד לבוא בניו מן השדה. וכאשר הם נוקטים בפעולת נקם אכזרית בבני שכם, באומרם, הכזונה יעשה לאחותינו, חושש יעקב מנקמה ואומר להם, ונאספו עליי והיקוני ונשמדתי אני ובני ביתי. הפרשה הזאת בעצם היא במידה מסוימת עוסקת במידת אי הביטחון של יעקב. למרות ההתגלויות אשר הוא חווה והבטחות מפרשות מאמא הקדוש ברוך הוא, הנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך, לא אעזבך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. הוא חושש. הוא חושש ממפגשו עם עשיו. הוא מתחנן לאלוהים באומרו, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, כי במקלי עברתי את הירדן, אתה הייתי לשני מחנות, הצילני נא, הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. והוא שולח שליחים, או בלשון המקרא הוא שולח מלאכים, ככוח חלוץ, אשר יספק נתונים מקדימים אודות הערכותו של עשיו. ומקבל מידע. שעשיו בא לקראתם בחברת 400 איש, ולכן הוא חוצה את מחנהו לשניים. הוא מצווה את אנשיו להתרפס בפני עשיו בדברי כיבושין שאינם ממין העניין. למרות שיעקב, יעקב הוא בכיר האבות, חז"ל מותחים עליו ביקורת קשה. אפילו יהודה, רבי יהודה בר סימון אומר, יעקב הוא הצדיק אשר מבטל את עצמו בפני הרשע. 7 פעמים השתחווה יעקב לפני עשיו, 8 פעמים קרא לו אדוני. חז"ל לא יכלו לסבול את ההשפלה הזאת ואמרו, אתה השפלת את עצמך וקראת לעשיו 8 פעמים אדוני, לכן עשיו יעמיד מבניו 8 מלכים קודם לבניך. שנאמר, ואלה המלכים אשר מלכו בארץ אדום לפני מלוך מלך לבני ישראל. ובפגישתם של 2 האחים, עשיו ויעקב, הם נופלים זה על צווארו של זה, ובוכים מהתרגשות. יעקב עדיין מפוחד. הוא פונה אל אחיו בדברי כיבושין. דבר ראשון הוא אומר לו, קח נא את ברכתי, לאמור, אותה ברכה אשר גזלתי ממך בדרכי מרמה, בדרכי עורמה, מאבינו מיצחק, הרי אני מחזירה לך אותה. יעקב מפוחד עד כדי כך שבשעת המפגש הוא אומר לעשיו, כן, קח נא את ברכתי, אבל לעומתו עשיו נוקט ביחס סלחני. הוא אינו סס לקבל את מתנותיו של יעקב, ואומרו, יש לי רב אחי, יהי לך אשר לך. והשלמה? ההשלמה בין 2 האחים היריבים מתבטאת כאשר שניהם מביאים לקבורה את אביהם, את יצחק, אשר נפטר בגיל 180, זקן ושבע ימים. ובפרשה הזאת, 3 האימהות, רבקה,
ונשותיו של יעקב, רחל ולאה, יורדות מעל במת ההיסטוריה. בדרכו חזרה למולדתו, הוא שוכל את אהבת חייו, את רחל, כאשר היא יולדת את בנימין. היא קוראת לו בן עוני, לאמור, בן צערי, שילידיתיו בצער גדול, שעליו קיליתי את כל עון חיי. רחל נפטרת בשעת לידתה, והיהי בהקשותה בלידתה, ותאמר לה המיילדת, אל תראי, כי גם לך בן. והיהי בצאת נפשה, ותמות רחל, ותיקבר בדרך בית לחם. אבל מי שקורא את הפסוקים הללו בתשומת לב, יכול להסיק שסיבת הלידה הקשה נבעה בשל לידת עכוז. שכן, המיילדת היא זו שמבחינה ראשונה במין הילוד, כאשר פלא גופו התחתון מגיח לאוויר העולם לראשונה, ולא כפי שקורה על פי רוב בלידה נורמלית שהראש מגיח בתחילה. ואכן, לידת עכוז זאת לידה מסוכנת והרת אסון אפילו בימינו, על אחת כמה וכמה, כפי שמובא כאן בפרשה. בפרשה הזאת ישנו גם מעמד לא ברור דיו, וזה מאבקו של יעקב עם המלאך, אשר לאחר ליל מאבק ופציעתו ביריחו והתגברותו על המלאך, זוכה יעקב בשם ישראל. כי שרית מלשון ריב ושררה עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. בפעם הראשונה בחייו מתעמת יעקב עימות פיזי וישיר, ועל כך הוא זוכה לשם נשגב הרבה יותר. חכמי האגדה אומרים כי מעמד זה נועד להזכיר ליעקב את כוחו הפיזי האדיר. זה, אם אנחנו זוכרים, זה אשר גלל את האבן מעל פי הבאר למען השקות את צונה של רחל. המעמד הזה נועד לנסוך בו ביטחון, לשחרר אותו משמו יעקב מלשון עקבה, עקב, המעיד על דימוי עצמי נמוך, נחות, משל אחיו, משל עשיו. הרמב״ם טוען שכל עניין המאבק עם המלאך היה אך ורק בחלומו של יעקב ולא היה במציאות, ומהותו של המאבק הזה זה מאבק האדם עם עצמו ועם אלוהיו. לעומתו, תוהה הרמב״ן, אומר, כיצד ייתכן שהאירוע הזה היה בחלום? אז מה פירוש דברי התורה אשר מעידה ויזרח לו השמש והוא צולע על ירחו? עונה לו בנו של הרמב״ם, לפי שהאיברים מתפעלים אחרי כוח הדמיון, לאמור, אלו הם עדיין שרידי השפעת החלום על הגוף ביום למחרת. אבל הגדיל מכולם לדרוש בעניין הזה הסופר זוכה פרס נובל לספרות שי עגנון. וכך הוא שואל, מה בין יעקב לישראל? עונה הוא, יעקב בגימטריה 182. ישראל 541. וההפרש ביניהם 359, שהוא אותיות שטן. לאמור, על מנת שהאדם יחלץ מן השפלות אשר באה מלשון עקב יעקב ויגיע למעמד גבוה להיות ישר אל, היינו ישראל, עליו להשתחרר, להכניע ולהחריט את השטן הקיים בנשמתו, ובכך יזכה לחסדי אלוהים ואדם. אל תירא ישראל, אל תירא. ברח לו יעקב מפני עשיו, אל דודו לבן עשה רגליו, ראה שם בהרים כבשים ואיילים, כי הוא איש תמים יושב אוהלים, יושב באוהלים. אל תירא ישראל, אל תירא, כי גור אריה הלא אתה, ואריה עם ישעג מי לא יירא, מי לא יירא.
אל תירא ישראל, אל תירא, כי גור אריה לא אתה, ואריה אם ישג מי לא יירא, מי לא יירא. ברחל הוא עבד שבע שנים, כל בוקר יאמר לה עינייך יונים, אך אוי לו בבוקר כי זוהי לאה, אמר לבן ליעקב זו הבחירה, זו הבחירה. אל תירא ישראל, אל תירא, כי גור אריה לא אתה, ואריה אם ישאג מי לא יירא, מי לא יירא. אל תירא ישראל, אל תירא, כי גור אריה לא אתה, ואריה אם ישאג מי לא יירא, מי לא יירא. ישראל אל תירא, כי גור אריה לא אתה, ואריה אם ישאג מי לא יירא, מי לא יירא. אל תירא ישראל, אל תירא, כי גור אריה לא אתה, ואריה אם ישאג מי לא יירא, מי לא יירא. אנחנו סיימנו את פרשתנו, את פינתנו, את תוכניתנו להשבוע, רק להשבוע, שכן אנחנו ניפגש בשבוע הבא בפרשת וישב. אבל לפני שאנחנו זזים לאיזשהו כיוון, עלינו להודות קודם כל לידידנו, לאהובנו, למעבדנו, לארנון פרידמן, אתה שם על הפסנתר בתוך הטלוויזיה, ארנון פרידמן, תודה רבה. תודה רבה לך, האיש שנושף לנו את נשיפות החיים המפנקות, האוהבות, אריק לבנת, וזה שמנעים עלי מטר. גבירותיי ורבותיי, יהודה הלל, יסו יהודה, תודה רבה לך. רחל בגלר, מפיקתנו, אהובתנו, ותודה רבה לכם שאנחנו ואתם צועדים במשעול מרתק ובטוח. עד השבוע הבא, שבת שלום ולהתראות.